טוב, אז יש לי פה עכבר אופטי פשוט, ואני הולך לחסות את הפתח שאיתו הוא מאיר עם האצבע שלי, ומשהו ממש מגניב ששמתי לב אליו מקודם, זה שברגע שאני עושה את זה, אפשר להבחין בשינוי בגוון של האצבע שנוצר בגלל הדופק. ממש כמו שיש אפליקציות סמארטפונים שעושות את זה, אז לפחות בעין אפשר ממש להבחין בשינוי גוון הצבע של האצבע בגלל הדופק. זה דבר ממש מגניב.